עכשיו באנו פה לבית שאנחנו באמצע העבודה, מתקינים לו מערכת VRF. הבית הזה מיוחד. למה מיוחד? עיצוב שלו הוא עיצוב בטון, חשוף, בלי טיח, בלי צבע, בלי כל מיני טפטים ודברים כאלו. זה בית שמעוצב עם בטון. אתם מכירים את המושג הזה? אופנועים של גברים, הארלי דיווידסון, זה גם בית של גברים, זה כזה בטון, עץ. זה הבית, בואו תראו. בעצם, יש לנו פה ככה. קנו פה מערכת VRF שבנויה משתי יחידות קצה. יחידת קצה אחת פה ויחידת קצה אחת פה. עכשיו שים לב, היחידה הזאת בלחץ סטטי בינוני תהיה אחראית על החלק הזה של הבית, והיחידה הזאת בלחץ סטטי בינוני תהיה אחראית על החלק ההוא של הבית. זה מחולק לשתי חלקים. תכף אני אסביר מה היתרון בזה. עכשיו תראה מה יפה. בבית הזה הכנו כמה דברים מראש. למשל, כל הפתיחה הזאת מעל הבלוק, זו פתיחה שהכנו אותה מראש בגלל שפה יש לי יחידה שזורקת לכיוון החדר שינה. עכשיו שימו לב, משהו שהוא מאוד חשוב. נכון שהיחידה פה קרובה לחדר ומומלץ להשתמש עם יחידה בלחץ סטטי נמוך, זריקה ישירה לטריס, אבל אנחנו החלטנו להשתמש בלחץ סטטי בינוני. למה? כי אנחנו רוצים לעשות שתי שרבולי אוויר לצדדים כדי שהאוויר ייזרק מצדדי המיטה. שימו לב, זה מאוד חשוב, כי בדרך כלל שעושים לחץ סטטי נמוך, זריקה ישירה, מה שקורה, עומדת פה מיטה, זה פוגע ישר על המיטה. במקרה שלנו החלטנו שזה יבוא מהצדדים והאוויר חוזר יבוא מהאמצע, כי זה יהיה פה טריס משולב.